הבוקר חיילי צה"ל פעלו במהירות וחיסלו את הטרוריסטים שאיימו לדרוס אותם. אנחנו קודם כל שולחים ברכות להחלמה מהירה לקצין הפצוע, וגם נעשה כל דבר כדי לזרז את הריסת הבתים של המרצחים הללו. כמו של הרוצח של אורי אנסבכר, נתתי הוראה לזרז את ההריסות של שני הבתים האלה במסגרת המגבלות של מערכת המשפט. אבל אנחנו נחושים להמשיך את המאבק התקיף שלנו נגד המרצחים, נגד הטרור באשר הוא.